ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעת הדשמיה. אנחנו כמידי ערב בערבו, כאן איתכם בנושאים של אקטואליה ויהדות, ולצערנו אנחנו עדיין, צערנו, אנחנו עדיין בכאבים, אנחנו עדיין באיסורים, אנחנו עדיין בתוך המצב של הלחימה. אבל ידידיי ואהוביי, אני רוצה בעזרת השם לדבר איתכם היום בעזרת השם על דבר מאוד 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 חשוב, גם להמשך הלחימה וגם לכל החיים. זאת אומרת, היסוד הזה הוא מתאים לכל אחד, לכל איש, לכל אישה, שבעצם חיים באיזושהי צורה של חיים. וידידיי ואהוביי, אם תקשיבו את זה ותבינו את זה, החיים שלכם יכולים לבוא ולהשתנות לטובה ולברכה. אנחנו היום נדבר על סרטון הזוועות. יש סרטון של דובר צה"ל, שבעצם באו וסידרו את זה בצורה מאוד מאוד ברורה על כל מה שהחמאס, המחבלים, ימח שמם וזכרם, באו ועשו בשביל לאוקטובר. יש על זה אזהרת צפייה, אי אפשר לצפות על זה ברשת. אזהרת צפייה קשה מאוד, חברי כנסת שראו את זה התמוטטו נפשית. לקחו כדורי הרגעה, לא עזר להם. סרטון שבעצם ממחיש, כאילו אתה שם, בזוועות הנוראות. כל מי שרואה אותו מתחייב לא לבוא ולצלם, לא לבוא ולפרסם חלקים, וכו' וכו'. ידידיי ואהוביי, אני רוצה לדבר על הסרטון הזוועות הזה. ישראל שבאה ועשתה את הסרטון הזה, מה הייתה המטרה שלה? אתם יודעים מה הייתה המטרה שלה? המטרה של הסרטון הייתה כדי לתת מענה לעולם. למה אנחנו עכשיו צריכים להיכנס לעזה ולכבוש? למה אנחנו צריכים לבוא ולהיכנס לעזה ולהפציץ? למה אנחנו צריכים להיכנס לעזה ולהרוג? צערנו, אנחנו עדיין, בבחינה מסוימת, עדיין עבדי אחשוורוש. זה לשון הגמרא במסכת מגילה. אפילו שאנחנו יצאנו מהגלות, כביכול אנחנו עדיין עבדים של אומות העולם, אין מה לעשות. והנקודה הזאת, שבעצם כל הסרטון הזה, זה היה כביכול הקלף, הג'וקר. יש לנו מה לבוא ולהגיד לעולם, יש לנו על מה לסמוך, יש לנו על מה להישען, יש לנו על מה לבטוח. סרטון הזוועות הוא זה שיבוא וייתן לנו את הכוח. ובכן, ידידיי ואהוביי, לא, לא. ואני אסביר לכם מה לא. הנקודה הזו שבן אדם בוחר לבטוח בדבר כלשהו, לא כצעד טקטי או כגדר השתדלות, אלא בתור אידיאל, הנה, יש לנו כוח, יש לנו מענה. הנושא הזה הוא כפירה. בשעה שאתה חושב שזה מה שייתן לך את הכוח מאומות העולם, זה בכלל כפירה. זה כן חשוב בתור צעד אסטרטגי, בתור צעד משהו, אבל לבוא ולבטוח בזה ברמה כזאת, כמו שאנשים באים ובוטחים בזה, בוטחים בסרטון. זה בעצם אחד הבעיות הקשות ביותר ואחד הטעויות הקשות. אסור לבטוח לא בצהל, לא באף בשר ודם, לא נתניהו ולא אף אחד אחר. ארור הגבר אשר יבטח באדם, ברוך הגבר אשר יבטח באשם. כל שכן ארור הגבר אשר יבטח בסרטון. ודווקא בגלל שבאו ובטחו בזה בצורה כל כך נורא, פתאום התחילו לבוא ולשמע כל מיני אנשים מאומות העולם, לא, אנחנו לא נקרים את הסרטון הזה, אנחנו לא רוצים את זה, זה בכלל לא אמיתי. ולצערנו יש קולות שאומות העולם
שומעים לפלסטינים, אחד מהשטויות, מה שבמסמך הרשמי של הרשות הפלסטינית, כל מה שרואים שם הרוגים וטבוחים בכל השטח שם בנובה, זה בעצם הכל היה הפצצה ישראלית. זה היה למסמך רשמי של הרשות הפלסטינית. ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת צריכה להיות בכל רגע נתון בראש מעיינינו. אין לנו ביטחון, לא בארצות הברית. אין לנו ביטחון, לא באומות העולם. אין לנו ביטחון, לא בצהל ולא בשבק, ולא ביסם, ולא בימס, ולא בכלום, כלום, כלום. ביטחון בקדוש ברוך הוא. והם שליחים טובים, שליחים נאמנים, של מגלגלים זכות על ידי זכאי. אבל אסור, ידידיי ואהוביי, אסור לבוא ולבטוח בשום צעד טקטי. בשום צעד טקטי. יש כאלה בוטחים, או, יש עכשיו נושאת מטוסים של ארצות הברית. מה אתם רוצים? שהיא תתאבע? מה אתם רוצים? שמה? שלפני כל העולם יבוא והקדוש ברוך הוא יראה שבעצם במה אתם בוטחים? לכן ידידיי ואהוביי, כל אחד וכל אחת שבוטחת או שבוטח במשהו חוץ מענייני העולם הזה, הקדוש ברוך הוא דווקא יבוא ויראה איך הדבר הזה ייפול ויקרוס. איך הדבר הזה לא יחזיק מעמד. ולכן אפילו אם יש צעד אסטרטגי שבוטחים בו, לא לבטוח בו. זה יפה, זה ראוי. יש אנשי הכוחות, אנשי הביטחון, שיכולים לבוא ולהגיד את דעתם, האם זה צעד טוב, האם זה צעד לא טוב. אני לא אומר לו לעשות השתדלות. אבל ברמה כזאת, שבאים והופכים את זה, וסומכים את זה, שזה הכוח, וזה הדבר, וזה העניין, הדבר הזה טעות ואסור. זה קשור לכל דבר בחיים. בין אם זה בענייני פרנסה, בין אם זה בענייני בריאות, יש אחד, או, אני יש לי דוקטור, יש לי איזה רופא, מומחה, סומך עליו, אני כל הזמן הולך אליו, הוא שומר על הבריאות. הוא שומר לך על הבריאות. דווקא במי שהאדם בוטח, אם זה חוץ מאלוקים, אם הוא יזכה, הוא יראה, איך מן השמיים דווקא את אותו אדם משפילים, דווקא את אותו הכוח משפילים. לכן לא לבטוח בשום אדם בעולם, בשום כוח בעולם. אנחנו מכוונים ואומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, הבן וקבל ישראל. השם אלוקנו, אדון הכל היה ובא ויהיה. אלוקנו הוא תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם. הוא ורק הוא. הוא אדון הכל היה הווה ויהיה, הוא אחד יחיד ומיוחד, הוא שולט בשבעה ריקים ובארץ ובארבע רוחות העולם. הוא תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם, הוא עילת העילות, הוא סיבת הסיבות. ושוב פעם, הרבה אנשים לא מבינים, אז רגע, אז למה נעשה? חובת ההשתדלות ניתנת, כי אנחנו לא ברמה של אמונה של 100%, ואנחנו לא ברמה של כמו חזקיה מלך יהודה, שהלך לישון ואמר שמן השמיים ילחמו לי. כי אין מה לעשות, יש עדיין חוטאים, עדיין עוברים עבירות. אין פה את הנושא הזה כמו שהיה אצל חזקיה מלך יהודה, שישב ועסק בתורה, וגרם לכל הדור לעסוק בתורה, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני לא נלחם, אני עשיתי אם בחוקותיי תלכו, אתה תעשה וחרב לא תעבור בארצכם. יש לנו עד יום עדיין בעיותו, עדיין אנשים מחללים שבת, עדיין פריצות, עדיין דברים. ולכן כל הנושא הזה של צבא, אין מה לעשות, אנחנו עדיין צריכים. הלוואי ולא היינו צריכים, אבל אנחנו עדיין צריכים. בגלל החטאים, בגלל האבונות, אז אנחנו עדיין ניזונים מדרכי הטבע. כמובן על ידי השגחה מהקדוש ברוך הוא, אבל בדרכי הטבע. וגם בתוך דרכי הטבע האלו יש ניסים אינסופיים. ולכן ידידיי ואהוביי, לא לבטוח. ישראל בטח בהשם, לא ישראל בטח בצהל. לא ישראל בטח במערך ההסברה, לא ישראל בטח בשבק, לא ישראל בטח בטילים, ב-RPG, בחיילת, לא, לא. ישראל בטח בהשם, עזרם ומגינם. ואתם יודעים מי הכי יודע את זה? החיילים שנמצאים שם בזירה. הם נמצאים בעזה. אנחנו בקשר איתם. מה הם מבקשים? אתם יודעים מה הם מבקשים? תתפללו עלינו. תלמדו לזכותנו. ציציות, ציציות. ציציות. 60 אלף חיילים, מה שהם דורשים זה ציציות.
60 אלף חיילים. חלקם בכלל לא יודעים מה זה. אבל הם יודעים שזה בגד של מצווה, וזה שמירה, וזה טוב, וזה קדוש, רוצים ציציות בצבע זית, וכאן זה גם המקום לומר, כל מי שרוצה לתרום לארגון בעזרת השם, ארגון בעזרת השם תרם 80 אלף שקל לחיילי צבא הגנה לישראל בשביל לרכוש ציציות. שזה 2,000 ציציות. כל מי שרוצה להיות שותף, יכול ליצור איתנו קשר, באהבה ובשמחה, אם זה בתרומות, אם זה בשינוע, אם זה לפלוגות מסוימות שאפשר להפנות אלינו באהבה ובשמחה. וזה חוץ מהעזרה הכללית לתושבי הדרום שהארגון גם בא ומציע. יש קמפיין שעלה לרשת, אתם יכולים להיכנס לאתר של ארגון בעזרת השם, לתרום שם. אבל מכל מקום, ידידיי ואהובי, אתם צריכים לדעת את הנקודה הזאת. כל אדם שהוא נורמלי מבין, אין לנו על מי להישען. ברגע אחד. שם מרחם, יכול לפרוץ כאן מלחמת עולם. איראן, זירה מהצפון, חיזבאללה, טורקיה, ירדן, מצרים. אנחנו מקיפים בסונאים, מוקפים בסונאים, מוקפים בערבים, שאפילו שאתה עושה איתם שלום, אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. ולכן, ידידיי ואהוביי, קפלו על עצמכם. לא לבטוח באף אחד, אך ורק בקדוש ברוך הוא. הוא אלוקי ישראל, הוא אבינו, הוא מושיינו, הוא זה ששמר על עם ישראל במשך 2,000 שנות גלות. כי מי שיקרא את ההיסטוריה של עמנו, אפילו ב-100 השנים האחרונות, יראה שאין כמעט סיכויים שאנחנו נשאר עוד כעם. קל וחומר לו אחרי 2,000 שנות גלות, של צרות ואיסורים, והנה נשארנו. מרב סעדיה גאון זה אחד מההוכחות הכי ברורות לאמיתות התורה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא לא יחליף אותנו ושעם ישראל יהיה קיים לעולם. שם לא יפתיע, לא יחליף אותנו באף אומה אחרת. ולכן, ידידיי ואהוביי, יש לנו את הכוחות לבטוח, להאמין, ובעזרת השם להתחזק, וגבר ישראל, ונזכה כולנו לגאולה השלמה. למי שיש שאלות, בבקשה. יש לנו כאן יהודי שמספר שהוא שמר את השבת, שבת הראשונה. אפילו שכל המשפחה לא דתיים, כל החברים לא דתיים, אשריך ואשר חלקך, תמשיך הלאה והלאה לבוא, לעלות, להתעלות, להתקדש, להיטהר, לעשות רצון השם, עוד שבת, עוד שמירת הברית, עוד דבר מבורך, שזה בעצם להגנתך ולהגנת כלל ישראל. כל מי שרוצה לבוא ולקבל על עצמו עוד קבלות, עוד דברים, נכתוב כאן את קבלותיו, נברך אותו באהבה ובשמחה. כל מי שיש לו שאלות, גם כאן זה המקום, זה הזמן. כבוד הרב, מתי נקמה מותרת? אם אתה מתכוון נקמה על אומות העולם, אני כבר באתי ואמרתי בשיעורים, כל מה שמוחקים את עזה עכשיו, ועוד ימחקו בעזרת השם, זה לא בתור נקמה, זה פשוט בתור מגננה. את הנקמה הזאת אנחנו ניתן לאלוקים, שהוא ינקום כמו שרק הקדוש ברוך הוא יודע. מי יכול לנקום צרכות של תינוק ששוחטים אותו? מי יכול לנקום תינוק ששמים אותו בתנור? מי? מי שיכול לנקום את זה? לכן, ידידיי ואהוביי, אתם צריכים לדעת ולהבין, הנקמות הם להשם. אנחנו רק מתגוננים עכשיו. למי שיש את שאלות, בבקשה, מי מוכן להתחזק ולקבל על עצמו עוד חיזוקים, עוד דברים? אנחנו כאן, ידידיי ואהוביי, לשירותכם, מדי ערב בערבו. כל נושא אפשר להתחזק, אם זה בשמירת שבת, אם זה בתארת משפחה, אם זה בעניינים של שמירת הברית. כל נושא שתתחזקו, יבוא ויהיה הגנה רוחנית גדולה, על עם ישראל, על כלם ישראל, אתם מוזמנים. הנושא הכי טוב להתחזק בלימוד התורה, כי תלמוד תורה כנגד כולם, בשעה שאתם לומדים תורה, בשעה שאתם עוסקים בתורה, אתם במילא גם מקיימים את מה שאתם עושים, וכו' וכו'. ובכן, ידידיי ואהוביי,
למי שיש עוד שאלות, אנחנו כאן בעזרת השם, איתכם אל תוך הלילה, לענות לשאלות שלכם. אני רואה שכמה כאלו רוצים לעלות, אנחנו לא מעלים אנשים, רק את ידידנו הרב ירון ראובן, שהוא כבר ברוך השם מגדולי מזכי הרבים, שזכינו לשיעורים האחרונים, אנחנו ננסה גם הערב לעלות אותו בעזרת השם. אבל באופן כללי אנחנו לא מעלים כאן לשידור, בגלל שאין בזה תועלת, לא ראינו בזה תועלת. האם זאת תחילת גוג ומגוג? זה יכול להתפתח לגוג ומגוג בכל רגע נתון. הכל תלוי במעשינו, הכל תלוי בדרכנו. האם זה מספיק לקרוא קדש לכל בכור וקריאת שמע עם התפילין? כן. עיקר הדין אפילו מספיק קריאת שמע. אם אתה ממהר או לא יכול, לך תחילה כדאי כל תפילת שחרית, אבל אם אתה לא יכול, מספיק אפילו רק קריאת שמע. חזק וברוך. למי יש את שאלות ממוכן לקבל על עצמו, שמירת שבת, הנחת תפילין, קדושה, טהרה, משהו כדי לבוא ובעזרת השם להראות לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, עם ישראל מתחזק. עם ישראל מוכן לקבל על עצמו את הקבלה הגדולה של שמירת תורה ומצוות. כאן אני רואה ערבי שהוא נגד חמאס. ולא צריך להיות ערבי נגד חמאס. כל העולם צריך להיות נגד חמאס. כמה הבעיה? הבעיה היא שלצערנו אנחנו נמצאים מול אנשים ששונאי ישראל, ולא אכפת להם מי זה הצד השני ששונא אותנו, הם מצטרפים אליהם. שאנשים מכל העולם שמצטרפים לחמאס בצורה תמיכתית. זה דבר נורא והיום. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו להתחזק? שמירת שבת, טהרת משפחה. אנחנו בעזרת השם ננסה לעלות את הרב ירון ראובן, מקווה שנזכה לעלות איתו. בינתיים יש כאן שאלות. לגבי לעשן בשבת, אסור. כל סוגי הסיגריות אסורות באישון בשבת, גם אם זה קשה. הדבר הזה אסור באיסור חמור, זה איסור דאורייתא. בסדר? לכן לא להתפתות. למי יש עוד שאלות, ידידיי ואהוביי, אנחנו כאן עומדים לפני סיום. אנחנו רוצים שבעזרת השם ראובן יעלה לשידור. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב כבוד הרב, מה שלומכם? חסדי השם. ברוך השם, נהננו מהשיעור. כן, כן, ניסיתי כמה פעמים, הטיק טוק הזה הוא לא אוהב אותי, אז אני צריך להתחמק מכל מיני דרכים להיכנס בשביל לזכות הרבים ברוך השם. אתם לכם היצרה אפילו בשביל לעשות משהו טוב של הציבור. הוא לא תעשה לך מלחמה. ברוך השם. אז שמעתי מה שכבודו אמר, שכל מיני אנשים באמת רואים כל מיני סרטונים וסומכים על זה, או שהיה גם איזה הפגנה יהודית באמריקה לפני כמעט שבוע, שכמעט איזה 300 אלף יהודים באו לוושינגטון, ואמרו never again, never again, כאילו כל מיני דברים שכאילו כבר שמענו כבר 70 שנה, שלא עזר, בגלל שבשביל לאוקטובר, לא היה אכפת לאף אחד מה, איזה מדבקה יש לך על האוטו, ואם אתה דתי או חילוני או שום דבר. ובפועל, אחד מהדברים שאנחנו ראינו בספר אור ישראל של רבי ישראל מסלנט, ששם כותב הרב יצחק בלזר, התלמיד של רבי ישראל מסלנט, הוא אומר שכל הפחדים של הבן אדם באים אליו באופן טבעי, אם זה פחד מג'וקים, פחד מעוני, פחד מרעב, פחד מלהיות לבד, כל מיני פחדים, חוץ מפחד מהשם. זה לא בא אליו באופן טבעי. ובפועל זה דומה למה שקורה עכשיו, שאנשים פשוט סומכים על דברים שבאופן כללי, אם היה, אם קצת שכל, לא היה את, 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 את הביטחון הזה. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו יש לבן אדם, נגיד איזה 5,000 בחשבון, אבל יש לו חובות של 50,000 מחר, שהוא חייב לשלם אותם. ותגיד לו, אתה יודע מה, בוא תראה איזה סרטון,
תראה איזה סרטון עכשיו, ואז יעזור לך. הבן אדם הזה יסתכל עליך, כאילו, אתה חולה נפש, או יש לך איזה בעיה, או שיש סיכוי שיש באמת הסרטון הזה 45,000 שישלם לי. כאילו, על מה אתה מדבר בכלל? מה, איך זה יעזור לראות את הסרטון הזה? איך זה יעזור לראות את הסרטון הזה? או אתה אומר לבן אדם, תשמע, אתה חולה, מה, יש לבן אדם סרטן, בסדר, אתה יודע מה? בוא תראה את הסרטון הזה, ואז תהיה שמח. שמח על מה? על מה אתה מדבר בכלל? איך זה יעזור לי? או בוא נעשה הפגנה, הפגנה, never again, לא יהיה סרטן. never again, לא יהיה לי חובות. כאילו, כל מיני דברים שבן אדם בפועל, על כל החיים שלו הנורמליים, הוא לא יגיד, אני אראה סרטון וזה ישנה לי את האידיאולוגיה, זה ישנה לי את הדעה שלי, וחוץ מהדבר הזה, מה שאנחנו רואים פה, זה מעשה שטן גדול, שהשטן פשוט משגע את כולם, כמו שהוא שיגע אותנו בקורונה, שפשוט כל אחד, בהתחלה היה לו פחד מוות, פחד מהכל, אחר כך הלשין, האשים את הממשלה, האשים את כל המדינות, האשים את הפרופסורים, האשים את הדוקטורים, האשים את הכל, חוץ מהשם, שהוא נתן לנו את הדבר הזה, הוא נתן לנו את הדבר הזה, האשימו את הכל, אפילו את הרבנים, השם מרחם. אותו דבר עכשיו, השטן מבלבל את כולם, במקום שיבינו שיש מסר מהקדוש ברוך הוא, שהגיע הזמן לחזור בתשובה, שהגיע הזמן להתחזק, הוא היחיד והמיוחד שמנהל את העולם, הוא נתן לשואה לקרות, הוא נתן לפוגרומי לקרות, הוא נתן לשבעי באוקטובר לקרות, הוא נתן לזה לקרות. זה לא שהוא רוצה שהיהודים ימותו, זה פשוט שזה אחד מהדרכים שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם בשביל להעיר את שאר הבנים והבנות שלו. ואם לא נשמע ולא נבין את המסר הזה, הבעיה היא שחזל אומרים, יש דבר שהוא הכי גרוע מכולם, שזה מכה על מכה. שמתי שבן אדם יש לו מכה ואיזה פצע גדול ויורד דם וזה כואב מאוד, אבל מה שכואב יותר מזה, זה אם הוא מקבל עוד מכה על אותו מכה, אם הוא מקבל עוד מכה על אותו פצע, אותו דם, אותו כאב שיש לו, הוא מקבל עוד פעם כאב על אותו מקום, לפני שבכלל הגיע הזמן שזה יתרפא, לפני שהוא סגר את כל הפתח הזה, מקבל עוד מכה, זה כואב הרבה יותר, וזה מה שקורה, אנחנו שמים את עצמנו בסכנה, סכנה גדולה ביותר, שאנחנו נרגעים וסומכים על צהל, סומכים על הממשלה, סומכים על החדשות, סומכים על הסרטונים, סומכים על בוא תראה איזה סרטון, איזה ערבי אחד, הוא בעד ישראל, זה יעזור לנו. מה אתם רצינים? אתם חושבים שהעולם הערבי, העולם הנוצרי, העולם העשה והישמעאל, אכפת להם מאיזה סרטון, הם משנו את הדעה שלהם, את האידיאולוגיה שלהם, בגלל שאיזה ערבי אחד עשה סרטון, או בגלל שצהל הוא חזק, או בגלל שהממשלה מאיימת, או בכל מיני דרכים כאלה, כאילו איזה היגיון זה, תחשבו לרגע, זה בכלל כל כך טיפשי, לחשוב בדרך הזאת, אבל לצערנו הרב, השטן צוחק על כולם. עובד על כולם, נותן לכם כל מיני דברים, או תראה, יש טילים, יש איזה ערבי, יש איזה נוצרי, יש איזה אמריקה, יש כל מיני דברים, במקום להסתכל לשמיים ולהגיד, ריבונו של עולם, אין לנו מה לשמוך, אלא אל אבינו שבשמיים, פשוט, הכל נפל, לפני אוקטובר, השביעי לאוקטובר, היה לנו את כל הדברים האלה, היה ערבים שבעדנו, היה את אמריקה שבעדנו, היה הרבה כסף, היה כלכלה, היה ניצחון, היה צבא, היה ציונות, היה אידיאולוגיה של הליברלים והשמאלנים, והיה הכל. וזה לא עזר. למה? הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, הוא האחד והיחיד שיכול לנהל את העולם, והוא האחד היחיד שיכול להגן עלינו בדבר הזה, ואם האדם לא תופס את המסר עכשיו, שפשוט יחשוב על החשבון האישי שלו, יחשוב על החשבון האישי שלו, מה קורה לו בחיים, עכשיו יש לך איזה מחלה, יש לך איזה צרה, יש לך איזה בעיות, מה, תראה סרטון וזה יעזור לך? זה יעזור לך אם האפטר ואתה רואה איזה ערבי תומך בכל מיני אנשים, זה יעזור לך? לא, זה לא יעזור לך, למה? בגלל שזה לא שייך לך, בגלל שאין לבן אדם הזה בסרטון שלטון על החיים שלך, אבל הקדוש ברוך הוא כן יש לו שלטון לחיים שלך. ואם אתה נשמע להקדוש ברוך הוא ודברי אלוקים חיים שחזל מביאים לנו, וכל מיני רבנים צדיקים כמו הרב אפרים מביאים לנו, אם תשמע לזה ואז תשנה את החיים שלך, אז אתה באמת עושה משהו. וזה מה שרבי ישראל מסלנט אומר שם, זה מה שרבי יצחק בלזר אומר בספר אור ישראל, שממש מומלץ ביותר לכל אחד ואחד לקרוא את זה לפחות 100 פעמים. בגלל שזה ייתן לכם את האידיאולוגיה הנכונה, איך לחשוב על החיים ולהפסיק לחיות באשליות, כל מיני דברים, או תראה איזה חזק זה, תראה איזה סרטון, תראה איזה... מה אכפת לכם מה שהם עושים? תפסיקו לבזבז את הזמן שלכם על כל מיני דברים שהם פשוט לא תורה ולא מצוות,
וגם לא משנים את החיים שלכם. אם אתם רוצים לשנות את החיים שלכם, אתם צריכים דרך, והדרך הכי נכונה זה התורה. למה? התורה זה הוראה. זה הוראה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הוא נתן לנו, והוא היחיד שיודע את הדרך הנכונה. כולם מנחשים. כולם מנחשים, אם זה הצבא, אם זה החדשות, אם זה כל מיני פרופסורים, כולם מנחשים, הם לא באמת יודעים מהי התוצאה לשום דבר. אבל הקדוש ברוך הוא כן יודע, למה? העבר, ההווה והעתיד, כולם אותו דבר בשבילו, הוא כבר יודע את התוצאה, אם תלך ככה זה טעות, תלך ככה זה טעות, תלך ככה זה טעות, תלך ככה זה טעות, תלך בדרך שלי, זה נכון. שם זה הכיוון. אם תלך בדרך המלך, תלך בדרך הקדוש ברוך הוא, בטוח תנצח, לא חשוב מי יהיה נגדך. וזה אחד מהסיבות באמת שלעולם לא תראו. לא תראו איזה דיבייט בין העם היהודי לערבים. אין דבר כזה. יש דיבייט בין העם ישראל לנוצרים בגלל שהם חייבו אותנו או שהרגו אותנו, אבל אין דיבייט בין היהודים לערבים. ואחד מהסיבות שהם פשוט לא מאמינים לשום דבר שאנחנו אומרים. אפילו אנחנו אומרים להם, תשמעו, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה אלו ישוע. לא, לא מאמינים. למה? בגלל שיהודי אמר את זה. אבל גם כתוב בקוראן שלכם שקיבלנו. כן, כן, אבל זה שונה. איך זה שונה? כתוב אותו דבר, יא חמור. מה, זה לא, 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 אתה יהוד. אתה יהוד לא מאמינים. זאת אומרת שלא חשוב מה שתביא להם, אפילו אם שתביא להם מקור בתוך הספר הטיפשי שלהם, הם בכל זאת להבינו לכם. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא מכוון את הכל, ותבינו שאין אף אחד שיכול לעזור לנו. תפסיקו לבזבז את הזמן ואת החיים שלכם. תשמעו לרב, תשמעו לתורה הקדושה. הרב לא אומר מה הדעה שלו. מה הוא אומר? הוא אומר לנו פשוט, תעשו את רצון השם, וזה ישנה לכם את הדרך של החיים שלכם, זה ישנה את הדרך הנכונה. וזה דרך שיש לה ראיות. מה הראיה? פשוט, 3,334 שנה, כולם שונים אותנו. והיחידים שהחזיקו מעמד, זה אלה ששמרו תורה ומצוות. אפילו עם כל הפוגרומים, וכל השעות, וכל מה, עם ישראל קיים רק בגלל שיש, היו, ויש עוד היום, אנשים ששומרים תורה ומצוות. כל הליברלים, כל השמאלנים, כל אלה שהלכו עם היוונים והנוצרים והרומאים וכל האנשים, האומות העולם, פשוט, הם לא פה. אין להם שום זכר. אבל מי נשאר פה? האנשים ששומרים תורה ומצוות. וכך יהיה לכל אחד ואחד, שהוא פשוט עקשן עד כדי כך, שהוא פשוט מוכן למות על העקשנות שלו, וילך באותו דרך, דרך טיפשית, שזה לא דרך של המלך, זה לא דרך של אף, שיש בה ראיות או יש בה אחרות, זה פשוט רעיון שלו. רעיון בגלל הלב שלו אומר לו את זה. תפסיקו לחיות עם הלב, תחיו עם המוח, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ובאמת יציל אותנו מהצרה הגדולה הזאת, מתי שאנחנו פשוט נחליט שהגיע זמן שאנחנו נציל את עצמנו. תודה רבה הרב, מחילה שאני כל הזמן מעריך, אבל פשוט לא, אני חזק מהשיעור שעקח הרבה, אז אני פשוט יוצא הכל. חזק וברוך על הדברים הנפלאים, ויש כאן שאלה בשבילך הרב. כן. אני אקרא לך את השאלה. כבוד הרב, לגבי הספר לא ביקשתי לבוא לעולם. כן. פרידמן. איך יכול להיות שזה כפירה? הרי הוא רב, חבדניק, צדיק, אני ממש מבולבלת. ככה שואלת כאן אחת הצופות בכבוד הרב. יהודיה יקרה, הספר הזה רק להקדים, שנסביר לך, זה אחד מהספרים של השטן בעצמו. אם היו אומרים לי שהשטן כתב את זה בעצמו, אני מאמין. למה? בגלל שכל מילה ומילה שבתוך הספר הזה כפירה נגד התורה. זאת אומרת, אם בן אדם מבין מה שהספר הזה אומר, שזה שהקדוש ברוך הוא צריך אותך, כאילו הקדוש ברוך הוא חי בגלל שאת חיה, ובגלל שהוא לא ביקש ממך איזה אישור, שאם את רוצה לבוא לעולם, או לא רוצה לבוא לעולם, אז זה אומר שפשוט, בגלל שלא ביקשת לבוא לעולם, אז הוא לא יכול להניש אותך, את יכולה לעשות מה שאת רוצה, זאת אומרת שהפכו את הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, למסכן, הפכו אותו, את המלך, לעבד השם ירחם, הפכו אותו לעבד, למה? אם הקדוש ברוך הוא צריך לבקש ממנו, את הרשות שלנו לעשות משהו, אז הוא לא מלך. את פעם הכרת איזה מלך בכל ההיסטוריה, אפילו בספרים של ילדים קטנים, בכיתה א', את ראית פעם איזה סיפור, אפילו בעולם האנושי, שיש איזה מלך בהיסטוריה שביקש רשות מאיזה מישהו? לא, זה נגד המלכות. אין דבר כזה, המלך עושה מה שהוא רוצה, זה דבר ראשון. דבר שני, כל המטרה של המנוול הזה, מנוס פרידמן, זה, וזה מצווה לקרוא לו מנוול,
זה של להוציא אותנו מהתורה עצמה, ולהגיד לכם שבגלל שלא, הקדוש ברוך הוא לא ביקש מכם את הרשות לייצר אתכם, אז הוא לא יכול להעניש אתכם, בגלל שאפילו אם עשית עבירה נגד התורה, זה לא אשמתך שהוא עשה את, הוא יצר אותך, לא ביקש בך רשות, והוא נתן מצוות, ולא ביקש בך רשות בשביל המצוות האלה. זאת אומרת שהוא מבטל את כל התורה כולה. הוא מבטל את השכר והעונש, הוא מבטל את כל התורה כולה, והוא נותן לאנשים לחיות איך שהם רוצים. אז עכשיו, אם זה נכון, אז זה אומר שאת לא יכולה לבוא בתלונות לחמאס. למה? הוא לא ביקש לייצר אותם. הוא לא ביקש לייצר את חמאס. וחמאס יכולים לבוא, לא, לא, למה אתה מעניש אותנו? למה תשלח אותנו לגיהנום? בגלל שרצחנו יהודים? לא, אבל אתה לא, לא, לא ביקשת לנו רשות לפני שיצרת אותנו. לא דיברת אותנו, איתנו ואמרת לנו לא לרצוח יהודים. יכולים לעשות מה שרוצים. הוא לא יכול להעניש את היטלר. היטלר צריך להיות בגן עדן. ביחד עם כל הצדיקים, למה? לא ביקש ממנו רשות, אז כאילו, אי אפשר להגיד את זה בשביל מישהו אחד ולא מישהו שני. אי אפשר להגיד, הוא לא ביקש רשות ממך, גברת יהודיה צדיקה, אבל הוא, ואסור, אז בגלל זה אסור להעניש אותך, אבל את היטלר מותר לעשות, אי אפשר. עכשיו יגיד לך, לא, לא, אבל זה היגיון. היגיון של מי? ההיגיון של היטלר הוא עשה מצווה. היגיון של חמאס הם עשו מצווה. היגיון של בן אדם נורמלי לא עשו מצווה. היגיון של הקדוש ברוך הוא עשה עבירה. אז כל אחד ואחד צריך להבין את הדברים האלה, שכל מה שהמאנס פרידמן הזה מנסה לעשות זה לשנות את התורה, ופשוט לכתוב תורה חדשה. אותו דבר, ואפילו יותר גרוע מהנצרות. למה יותר גרוע מהנצרות? בגלל שהנצרות, כולם יודעים שזה עבודה זרה. והחזוני שומר, בן אדם שהוא, יש לו אמונה שהיא לא אמיתית. אם אין לו אמונה, אף אחד לא הולך אחריו. זה הנוצרים. אבל אם יש לו אמונה שקרית, אז הרבה אנשים הולכים אחריו. הוא נראה כמו איזה רב, זקן ארוך, בן 700 שנה, כל מיני דברים, כל מיני תוארים, מפורסם כאילו, אז הרבה אנשים הולכים אחריו, הוא כותב ספרים, מפרסמים את זה, אז הרבה אנשים נופלים בבור הזה. לא נופלים במשהו, באמת, הם נופלים לדמות. לדמות, אפילו שמה שהוא כותב ומה שהוא אומר, זה לא הגיוני, זה נגד ההיגיון. אבל הדמות, ומפחדים ללכת נגד הדמות. לא הולכים אחרי דמויות ביהדות, הולכים אחרי האמת. והאמת היא בתוך הספרים הקדושים שלנו, שזה התורה שלנו בכתב, זה חז"ל, זה הגמרא, זה המשנה, זה הדברים שיש להם מסורת, ולא ממציאים תורה חדשה. על הספר הזה מלא שקרים, הרב אפרים כחלון שיחיה עשה על זה וידאו שלם, כמעט שעה, עובר על כל עמוד, כל דבר שהמנוול הזה, מאנס פרידמן אמר, עבר על זה והוכיח את זה עם כמה וכמה ראיות מתוך התורה הקדושה שלנו, שאין סיכוי בעולם שזה נכון. ממש מומלץ לראות את הסרט הזה, תיכרו לערוץ של הרב אפרים כחלון, תראו את הסרטון הזה ופשוט תבינו כמה שקר נכנס בספר כל כך קטן. מדהים הרב. חזק וברוך מאותה אישה, אחרי שכנראה הצלחת לשכנע אותה לא לקרוא את זה, היא שואלת איזה ספר אתה ממליץ לבעלי תשובה לקרוא, כי ספרים כמו של הרבנים הקדושים קשה לי להבין. ככה היא כותבת. זה אומר שאתה הצלחת הרב לשכנע אותה לא לקרוא את הספר של אותו ארור, ועכשיו היא מחפשת ספר שאתה ממליץ עליה. ברוך השם, ברוך השם, אשריך ואשריך חלקך, שאת רודפת אחרי האמת. יש הרבה ספרים ברוך השם שהם טובים. ברור שיש את הספרים של הארגון בעזרת השם, שזה הספר של הרב אפרים, יש לו ברוך השם המון ספרים שאם את רוצה, נשלח לך בחינם, רק פשוט תשלחי לנו את הכתובת שלך בפרטי, ובעזרת השם נשלח לך את זה לספרים של הרב אפרים, לספרים שלי. זה אפשר להשיג דרך אגב. ספרים שמומלצים בחוץ מזה, שאפשר לקנות בחנויות, זה ממש כדאי לקרוא סיפורים של החיים של חכמנו זיכרונם לברכה, ושכולל חכמנו, אם זה הרב עובדיה, אם זה הרב אלישיב, אם זה הרב זילבר, שזה ספר מפורסם מאוד, הספר שלו, הסיפור האישי שלו, מפורסם מאוד וטוב מאוד, נראה לי איך קוראים לזה, להישאר יהודי, נראה לי זה השם של הספר בעברית. יש גם את הספר של הקלוזנברגר רבי, כל מיני סיפורים אישיים של הביוגרופיה, של החכמים שלנו, ואז תראי את החיים שלהם. תראי למה אנחנו מכבדים אותם כל כך הרבה, למה אנחנו מעריכים אותם כל כך הרבה, מה הם עשו בחיים שלהם, איך החיים שלהם דומים לחיים שלנו, ואיך באמת אנחנו יכולים לדמות את החיים שלנו להם. למה? את רואה בן אדם ש,
פשוט, יש לו את הכל, אבל לא אכפת לו מכלום חוץ מהתורה. את רואה בן אדם שהפסיד כביכול את הכל, אבל בכל זאת הוא ממשיך לבנות אימפריה של תורה. הרבי מצאנצה, קלוזנברג הרבי, הוא בשואה, סבל בשואה, רצחו את כל המשפחה שלו, את אשתו ו-11 ילדים בשואה, ובכל מקרה, לא רק שהוא יצא מהשואה חי, הוא בנה אימפריה, אימפריה של יהדות, בגרמניה, באמריקה, בארץ, בנה בתי חולים, בנה ישיבות, בנה ממש אימפריה של קדושה, שעד היום היא עומדת. למה הוא עשה את זה? מה הסיפור שלו? איך הוא קיבל את הכוחות האלה? סיפור ממש מומלץ, ממש מעניין, בגלל שמהסיפור הזה את רואה שלא חשוב מה הבעיה שאת מתמודדת איתה, יש חכמנו זיכרונם לברכה, הם עברו את זה ויותר, ואפשר ללמוד מהם. אז ממש מומלץ לקרוא את הסיפורים של החיים של החכמים שלנו. ככה שבן אדם לומד על הצדיקים, כמה שהוא לומד על הצדיקים, הוא יותר מתחבר להקדוש ברוך הוא, והוא מבין למה הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. למה הקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים האלה? תראו את החיים שלהם. ואז תבינו מה ההבדל בין צדיק לשאר העולם. לא אפילו צריך לקרות לרשעים, פשוט לשאר העולם. אנשים נחמדים, אבל לא צדיקים. ותראי את ההבדל ביניהם, איך הם חיו את החיים שלהם, ואיזה סיפורים יש לחיים שלהם, ואיזה סיפורים יש לסביבה שלנו. ואז אנחנו רוצים, אתה יודע מה? אני רוצה להיות כמוהו. אני רוצה להתחבר למישהו כמוהו. אני רוצה ללמוד ממנו. אם בן אדם כל כך צדיק וקדוש, למה לא להעריך אותו? למה לא ללמוד ממנו? ותביני שאין סוף של ספרים ביהדות על הסיפורים של הצדיקים שלנו, בגלל שברוך השם, עם ישראל יש לו המון צדיקים. וממש מומלץ לקרוא את הסיפורים האלה. זה בעיקר בהתחלה, וגם במשך הדרך, מומלץ בכל הזמן, לפחות בכל הזמן לקרוא לפחות ספר אחד של אחד מהצדיקים, ואז ללכת מזה לזה, ובעזרת השם, אם רוצים עוד עצות על נושאים אחרים, ברור שאם זה אני או הרב אפרים, נשמח להמליץ על ספרים אחרים. חזק וברוך הרב על התשובה המושלמת. יש רק איזה הערה אחת של איזה שאלה כאן ששואלים, ואחרי זה יש לרב כאן עוד שאלה. האישה אחת שואלת שהיא לא ראתה את בעלה הרבה זמן, עכשיו היא ילדה ובעלה הגיעה לחדר לידה, אם מותר לה לגעת בבעלה, אסור מאחרי הלידה, אסור לגעת עד שאת לא תובלת במקווה, שבעזרת השם תהיה לידה קלה, או אם כבר נולד, לחיים טובים ולשלום, שיהיה לך רפואה שלמה, ולתינוק או תינוקת שנולדו. וכאן יש שאלה מאחד שהוא בתהליך גיור, השם שלו זה לב אריה. יש לו שאלה לגבי תהליך גיור הרב, שאתה ברוך השם יש לך הרבה המלצות, הרבה סייעתא דשמיא בנושא הזה. מה התהליך הכי טוב, הכי ברור, בלי חששות, כן עשיתי טוב, לא עשיתי טוב, והדרך הכי מהירה, כי הוא נראה פה אדם שהוא רוצה באמת להתגייר באופן טוב, לכבוד עם ישראל, ולא משנה מה המצב של עם ישראל, למרות שעם ישראל נמצא בצרה או בצוקה, הוא רוצה להיכנס לעם הזה, אז מה אתה ממליץ לו הרב, שברוך השם, הוא תפס אותך כאן, הוא כותב שהוא התחיל את התהליך ברצינות, אז מה אתה ממליץ לו? אוקיי, שאלה גדולה, שצריך להבין את המשמעות של השאלה הזאת. עכשיו, אתה רוצה להיות יהודי, זאת אומרת, אתה רוצה להתחבר לעם הקדוש, לעם הנבחר, ב-3,334 שנה, הם מוסרים נפש להישאר יהודים. ואתה רוצה להיכנס לעם הזה, שארגו את עצמם, מתו על זה שהם לחיות יהודים ולהישאר יהודים, ושהצאצאים שלהם יהיו יהודים, ואתה רוצה להיכנס לזה באופן זריז. אז כבר השאלה היא לא כל כך מתאימה לאותו נושא. זאת אומרת, שאם בן אדם מבין את המשמעות של עם ישראל, הוא כבר צריך להבין שאין דבר כזה באופן הכי מהר, באופן הכי זריז, פשוט אני אעשה את כל מה שאני יכול לעשות בשביל להיכנס לעם הזה מתי שזה יהיה. אם זה תוך חודש, אם זה תוך שנה, אם זה תוך 700 שנה, אני אעשה את כל מה שאני יכול לעשות, כמו שהאבות שלי, מה שאני רוצה להיות שיהיו האבות שלי, כמו שהם עשו, כמו שהם עשו נפש להיות חלק מהעם הזה, אני מוכן לעשות. עכשיו, בהתחלת הדרך זה קשה להבין את זה, בגלל שבהתחלת הדרך הרבה אנשים הם מתלהבים מהאידיאולוגיה של המצב האידיאלי של עם ישראל, של הצדיקים. אז צריך להבין שעם ישראל הוא, זה לא עם פשוט, וזה גם לא פשוט להיות חלק מעם ישראל. זאת אומרת שזה לא רק בנוי על ידע, ולא רק בנוי על רצון. זה צריך רשות של הקדוש ברוך הוא שהוא ירצה אותך. הוא ירצה שאתה תהיה חלק או תהיה חלק מעם ישראל. ואיך עושים את זה? קודם כל צריכים לדעת שאם אין לכם רב
שהוא ירא שמיים, והוא מלמד את האמת, והדריך אתכם בדרך הנכונה, פשוט, אתם בדרך לא נכונה. זאת אומרת, אתם צריכים איזה רב, שיש לו יראת שמיים, שיש לו ידע, שהוא מוכן לעזור לכם באופן, לתת לכם איזה הדרכה, ללכת בדרך הנכונה. דבר שני, אתם צריכים ללמוד תורה כל יום. אפילו אם אתם עובדים, אפילו אם אתם, יש לכם קשיים, אם זה כסף, אם זה כל מיני בעיות, צרות, בכל מיני, לימוד תורה זה חלק מהחיים של היהודים. זה צריך ללמוד כל הדברים, אבל להתעסק רק בדברים שאתם צריכים ללמוד אותם עכשיו, שהם שייכים לגיור. זאת אומרת, אם זה המוסר, אם זה המצוות של לשמור שבת, הבסיסיים, לא להיכנס לעומק של העומק של הדברים, רק את הדברים הבסיסיים. אז ההדרכה הזאת שהרב יביא לכם, מי שמדריך אתכם, זה ללמד אתכם או לתת לכם את השמות של הספרים שאתם צריכים לרכוש, בשביל ללמוד אותם, בשביל להיות מוכנים להיות יהודים. דבר שלישי, לדעת שכל מה שאתם עושים עכשיו בתהליך הגיור, זה לא בשביל המטרה של הגיור. זה בשביל כבר לחיות כיהודי. זאת אומרת, הגיור עצמו הוא לא מטרה. הוא פשוט חלק מהמסלול. אם אתם חיים באופן כזה, במחשבה כזאת, שהגיור זה המטרה שלכם, זה בעיה. למה? בגלל שהרבה אנשים שעושים את זה, לומדים הרבה, עושים הרבה, מגיעים לגיור, קיבלו את הגיור, ואז הם יורדים. ואם הם יורדים, היה עדיף שלא יתגיירו בכלל. אז אם אתם רוצים באמת להתגייר, אתם צריכים להבין שאת כל המצוות, את כל מה שחזל אמרו, וכל מה שהרבנים שלנו, הצדיקים, גם בדור שעבר, גם בדור הזה, כל מה שהמדריכים אתכם שצריכים לעשות, צריכים לעשות, שזה בתורה. לא דברים שהם נגד התורה, בחס ושלום. אז זה המטרה היא צריכה להיות, להיות יהודי. וזה שהגיור זה חלק מהדרך, ברוך השם. מתי שלהיות יהודי ולחיות כיהודי, זה באמת המטרה, והגיור זה פשוט חלק מהמסלול, אז לא כל כך אכפת לכם מתי זה יקרה כל כך, אפילו שאתם רוצים להיות יהודים עכשיו, אבל זה לא כל כך, זה לא המטרה שלכם יותר. למה? פשוט, אתם יודעים שהדבר היחיד שישתנה בין היום לבין היום אחרי הגיור, זה פשוט שיש לכם תעודה ואישור מהקדוש ברוך הוא שאתם חלק מעם ישראל. אבל בפועל, שום דבר לא משתנה. לימוד תורה, מסירות נפש, לתמוך בתורה כמה שאפשר, אם זה לזכות את הרבים, אם זה להשקיע בזיכוי הרבים, וברור, לעשות כל מה שאפשר לעשות, לחיות כיהודי, אבל לעשות את מה שהרב שלכם אומר, שזה לשמור 99% מהמצוות. זאת אומרת, אם נגיד מצוות, נגיד הצום של יום כיפור, שומרים 99% מזה שנגיד שותים איזה מים או שומרים את הצום פעם אחת באמצע הצום או באיזשהו זמן. זאת אומרת, גם אותו דבר עם שבת. כל הדברים האלה צריך שיהיה מישהו שמדריך אתכם. דבר אחרון, ללכת לבית דין שהוא מאושר מהרבנות. לא סתם איזה בית דין של איזה כופר שפשוט רוצה לתת לכם איזה פתק בשביל שתיתנו לו כמה דולרים. לא ללכת לאיזה סתם בית דין שלא מוכר ואין לו שום אישור, לא לעשות הנחות פה. אם אתם הולכים לבית דין שהרבנות לא מכירה אותו, פשוט תדעו לכם שאתם מכינים לעצמכם צרות. ואפילו אם אתם בעצמכם לא אכפת לכם, אתם חושבים שהבית דין הזה בסדר והרב הזה בסדר, יום אחד יבוא הזמן, יהיה לכם ילדים, הילדים ירצו להתחתן, והם חיים כיהודים כבר 20 שנה, ואז הולכו לבתי ספר יהודים וישיבות, הכל טוב ויפה, ושומרים תורה כהלכה. הבעיה היא שמתי שהם מוכנים להתחתן, מישהו שאל אתכם, אוקיי, אבא שלכם, אמא שלכם התגיירה, תראו לנו את הגיור שלכם, הם רואים איזה פתק, והם אומרים לכם, זה שווה לנייר טואלט. ואז מה קורה? הילד שלכם בוכה, הילדה שלכם בוכה, הם שונאים אתכם, הרסתם להם את החיים, אני לא מאמין שאנחנו לא באמת יהודים, אף אחד לא מקבל אותנו, וזה יכול לגרום להרבה הרבה נזק במשפחה. למה? בגלל שעשיתם לעצמכם הנחה. עשיתם לעצמכם בגלל נו, זה בסדר, זה לא בסדר. תלכו לבית דין שהוא פשוט מקובל מהרבנות. למה? בגלל שאתם לא רוצים את הבעיות במשך הדרך. זה בקצרה כמה דברים שצריכים לדאוג עליהם, ברור שיש עוד הרבה דברים, אם אתם דוברי אנגלית, יש לי מלא שיעורים על העניין, ברור שהרב אפרים יש לו שיעורים על זה בעברית, ובינינו בעזרת השם תדעו את כל מה שצריך לדעת על הגיור, אם זה הספרים, אם זה הדברים לדעת, ובעזרת השם תצליחו.
חזק וברוך על התשובה המלאה, מומלץ גם לעקוב אחרי הרב ירון ראובן בעברית, באנגלית, בצרפתית, שם יש לכם את כל החומר בעזרת השם. ושוב פעם על השאלה של אותה אישה, האם אי אפשר לחבק אפילו את הבעל אחרי שהיא ילדה? אסור, אפילו שלא ראית אותו הרבה זמן, זה אסור ואיסור חמור. במיוחד שהוא מגיע מהצבא והוא נמצא בחזית, אז חס ושלום אל תכשילי אותו, הוא צריך שמירה גדולה. יישר כוח כבוד הרב על הדברים הנפלאים, על התשובות הנהדרות. אתם מוזמנים גם לבוא ולעקוב אחרי הטיקטוק גם של הרב ירון ראובן, יש לו כמה חשבונות גם בחשבון הזה, וגם בשאר החשבונות. ארגון בעזרת השם, יש אפליקציה של ארגון בעזרת השם, יש אתר של ארגון בעזרת השם. אתם מוזמנים בעזרת השם לעקוב, כדי שבעזרת השם כמה שיותר יהיה לכם חיבור לתורה, למצוות, לקדוש ברוך הוא, ולא סתם קוראים לארגון הזה ארגון בעזרת השם, כי הכל נעשה בחסדי השם יתברך עלינו, למען עם ישראל, באהבה ובשמחה. תודה רבה הרב, השם מברך. תודה רבה לכם. תודה, תודה. כל טוב לכם. תודה. ובכן, ידידי ואהובי, זכיתם לשמוע, ברוך השם, דברי אלוקים חיים, דברים מיוחדים. כל מי שרוצה עוד הדרכה מהרב ירון ראובן, יכול לבוא ולהקשיב אל השיעורים שלו בעברית, באנגלית, ברשת. יש עוד 14 שפות. אדם שכופר באחד מדברי חז"ל, אין לו חלק לעולם הבא. הוא בכלל אפיקורוס, שאין לו חלק לעולם הבא, כי דבר השם בזה ואת מצוותו אפר, יקראת יקראת הנפש ההיא עוונה בה. לכן ידידיי ואהוביי, כל אחד שרוצה באמת לקבל על עצמו את העולם מצוות, כולל תורה שבכתב, כולל תורה שבעל פה. אסור לבוא ולעשות איפה ואיפה. שיהיה לכולם ידידיי ואהוביי, לילה טוב. אני, מי שעוד רוצה כאן לבוא ולישון, ישאל, אפשר גם בעזרת השם בפרטי, אשתדל לענות לכולם, בשורות טובות וכל טוב.